רגע אחרי ניקון קנון תכריז על מצלמת פול פריים מירורלס ראשונה אי פעם, עבורה לפחות. מאז שקנון הכריז על מצלמת המירורלס הראשונה שלה ביוני 2012, היא נמנעה מלהוציא מצלמת מירורלס פול פריים. עכשיו, שבועיים אחרי ניקון, גם קנון תצטרף למועדון המירורלס פול פריים. עכשיו, הדגם החדש צפוי להחליף את מערכת ה-SLR המיושנת, שעצם המבנה הטכני שלה דורש עומק די בולט למצלמה. מצלמות מירורלס דקות בצורה משמעותית לעומת ה-SLR, וגם שוקלות פחות. עכשיו, קנון פיתחו מאונט חדש בשם EOS RF, זאת לעומת ה-EOS M, שיש אותו מצלמות המירורלס הקיימות, אבל הוא עם קרופ 1.6. זה אומר שמי שמחזיק עדשות מסוג EOS EF, יותר מקצועיות, נצטרך לקנות מתאם מיוחד של קנון שיושק יחד עם המצלמה, וזה פשוט בגלל ההבדל במרחקים בין החיישן לבין העדשה. אותו מתאם לא יעבוד עם עדשות EFM, ניתן לצלם תמונות בגודל של עד 30 מגה פיקסל, שזה בסדר, זה לא הרזולוציה הכי גבוהה, אבל בינינו מי צריך יותר מזה. במהירות צמצם של עד 1-8,000, שזה סטנדרטי, בקצב של עד 8 פריים לשנייה, שזה ממש לא מדהים. עכשיו, טווח ה-ISO, אם תהיתם, הוא מ-100 עד 40 אלף. צילום הוידאו יהיה ב-4K ב-30 פריים, לא 60 פריים לשנייה. ה-Full HD כן יהיה ב-60 פריים לשנייה. אפשר גם לצלם ב-slow motion, אני מלוך איתי רגיל, עד 120 פריים לשנייה, אבל רק ב-720p. המשקל הוא 660 גרם לגוף, כולל סוללה, שזה כמו מצלמות ה-SLR הרגילות של החברה. אחד הפיצ'רים שממש תפסו את תשומת הלב שלנו פה, זה היכולת לטעון את הסוללה, או לפחות דגם ספציפי, ה-LPE6N, דרך כבל USB. אתה לא חייב ללכת עם מטען ולהוציא אותה חוץ, חברים ה-USB, זה ממש נחמד. עכשיו, קנון צפויה להכריז על הדגם החדש ב-5 בספטמבר, שזה יום רביעי הזה. אגב, לפי השמועות, גם פנסוניק תשיק מצלמה מהסגנון הזה, מירורלס פול פריים, וזה אמור לקרות לקראת סוף חודש ספטמבר, אז יהיה לנו חודש מעניין בתחום הצילום. אז אם אתם רוצים לראות עוד דברים מעניינים, תעשו סאבסקרייב כאן למטה.